היי אורי, לפעמים כשאני קורא ספרים יוצא מצב שאני לא מצליח לחשוב על עוד כמה עמודים נשאר לסיים את הספר. תגידו רגע, יצא לכם פעם ללכת לראות סרט, אפילו בקולנוע, ושילמתם על כרטיס. והסרט היה גרוע בלשון המעטה. ועדיין נשארתם לראות אותו עד הסוף? איך תירצתם את זה לעצמכם? אמרתם זה, קניתי כרטיס, מה עכשיו אני אצא החוצה? אותו הדבר עם ספרים. לפעמים אתם קוראים ספר. ואתם רואים שהוא גרוע, ובוא נדבר תכלס. אם אתה סופר את העמודים עד שתסיים לקרוא את הספר, כנראה הספר לא כזה מעניין אותך. אז זה לא אומר שאתה לא צריך ללמוד את זה, יש דרכים אחרות, או שיש ספר טוב יותר עבורך. אבל בגלל מה שנקרא עלות שקועה, ככה פסיכולוגים קוראים לזה, אז אנחנו אומרים לעצמנו מה כבר השקעתי. אז אני לא אמשיך לקרוא את הספר, כבר קראתי 40 עמודים, נשאר לי רק עוד 160. כן, אבל נשאר עוד 160. בקיצור, אם הספר לא מושך אותך, תחליף ספר. שתלך לעזאזל לעלות השקועה. אגב, לא יכולתי שלא לחשוב עם השאלה הזו על אנשים שעושים תארים. הם מתחילים את התואר. הם רואים מאוד מהר, בואו נגיד אחרי סמסטר אחד, שהתואר הזה לא בשבילם. שמה שהם לומדים לא רלוונטי. שהם לא מתחברים למה שהם לומדים. הם לא מדמיינים את עצמם אפילו עוסקים במה שהם לומדים כרגע. אבל מה הם אומרים לעצמם? מה כבר למדתי סמסטר? נשאר לי רק עוד... עוד 5 סמסטרים, אני כבר, אני לא, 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 מה פתאום, אני לא אפרוש. מה, עברתי סמסטר, מה? ואז אנשים נשארים. ובמקום להפסיד, נגיד, 50 שנה, הם הולכים להפסיד עוד 2.5 שנים, בגלל הדבר הדפוק הזה שנקרא עלות שקועה. כי פסיכולוגי, הם לא מצליחים להרגיש סבבה עם זה שהם הולכים לזרוק לפח 50 שנה. אבל מה עדיף? לזרוק עוד 2.5 שנים? תסבירו לי יותר.